טוב, אז בעצם לא פגשתי לא אותך איילת ולא אותך סמדר במפגש הקודם, נכון? לא. נכון. אז אני ככה קצת על עצמי, אני בעצם קוראים לי קרן, אני גרה בעמיקם, ואני הרבה מאוד שנים נמצאת בתחום שקוראים לו התחדשות יהודית, או יהדות ישראלית, או יהדות פלורליסטית. זה בעצם שדה שיש בו כל מיני ארגונים ועמותות ואנשי תוכן והוגים, שבעצם רוצים להביא יהדות מתונה ומגוונת, ובעצם על כל הזרמים שקיימים בתוך היהדות. ואני באופן אישי גם מאוד מאוד קרובה לעולם היהדות, גם כי גדלתי בבית דתי, אבל אף פעם לא באמת התחברתי לאורח החיים האורתודוקסי, אבל כן מגיל מאוד צעיר, אני עם הטקסטים, התנ"ך הזה, כזה בגיל 12, מגיל 12 אני כבר יודעת שהוא איתי, ואני לומדת המון שנים, בעיקר במסגרות בלתי פורמליות, כל מיני בתי מדרש, הרבה באופן עצמאי, באופן אוטודידקטי. אני אוהבת לשבת עם הספרים ועם הרמב"ם ועם ספרי קבלה ועם המקרא. המקרא, התנ"ך, 5 חומשי תורה, זה בעצם המקור ידע הכי עיקרי שאני מתחברת אליו. ובעצם המפגש הזה והמפגש נשים הזה, שזה בעצם המפגש השני שלו, שהוא קורה בכל ראש חודש, שגם לזה יש סיבה, אבל אני אגיד את זה שאולי יצטרפו עוד. הוא באמת איזשהו משהו שמאוד מאוד קרוב אליי, והוא מגיע אחרי הרבה שנים שחקרתי בטקסטים ולמדתי, ומצאתי איזשהו ערוץ בתוך הפסוקים ובין הדברים שמגלה איזשהו סיפור של הצד הנקבי באלוהות, בחשיבה העברית, בחשיבה הרוחנית, בתפיסה על נשים, וזה בא לידי ביטוי בכל מיני סיפורים וטקסים וכל מיני קטעים בתוך המקרא, שפתאום כזה נעצרתי וניסיתי להבין, ועשיתי באמת הרבה מאוד חקירה, וזה מה שאנחנו הולכות ללמוד במפגשים האלו, את אותה חקירה שעשיתי, שבעצם מציפה את הפן הנקבי בתוך המקורות. זה לאו דווקא אומר שזה רק סיפורים של נשים, יש הרבה גברים בתנ"ך שעושים ריטואלים שהם כנראה יש להם איזה שהם שורשים נקביים. ועוד נקודה חשובה שהיא קשורה באמת לשורשים, את רוב הטקסטים, את רוב הרעיונות שאני מביאה אני בעצם מבססת גם על מיתוסים ועל ריטואלים קדומים שקרו באזור הזה, באזור ישראל, באזור כנען, באזור מסופוטמיה בעצם, וכל הדרך הרוחנית שקדמה לתפיסה של המונותאיזם ואל עבר האחד, לא בשביל להגיד שמשהו יותר נכון, אבל כן בשביל לנסות לחבר איזושהי שרשרת, לחבר איזושהי חוליה, ואולי לחבר כמה קטעים חסרים שאולי לא מספרים לנו, לא למדנו, אנחנו לא נחשפות אליהם. אה, אז זה ככה ההקדמה. אז אם יש לכם משהו שאתן רוצות לשאול לפני שאנחנו צוללות ללימוד, אז ממש מוזמנות. אז אני כבר אתחיל עם שיתוף מסך. בגלל ששתיכן לא הייתן, אה, רק מוודאת, אז אני אתן איזושהי הקדמה גם מהמפגש הקודם. את עצמי, אבל המפגשים הם נבנים אחד על השני, או שזה כל אחד הוא בפני עצמו? תראי, כן, כן יש איזושהי תמה, אפשר כל מפגש בפני עצמו, תגידי לי אם את שומעת אותי, אני רואה שומעת. שהאינטרנט מהמם. שומעת. אז כן, כל מפגש יכול להיות בפני עצמו, כי כל נושא, גם ככה אני נותנת ככה הקשרים, ספציפית השלושה מפגשים הראשונים, זה שהיה, זה שעכשיו, אולי אפילו נסיים את זה במפגש הזה, הם מביאים איזושהי תפיסה שהיא יותר כללית בכלל על הרעיון של זכר ונקבה, של הזיווג, של נקבה, כאילו מין, קודם כל מין איזה שהם אבני יסוד בכלל על התפיסה ועל החשיבה, שרואה את המבנה הרחב יותר, שהנקבה, שהנקבי, מחובר אליו, אז יכול להיות שהם קצת יותר בנויים אחד על השני, אבל אני חושבת
ככה אני אתן קצת באמת הקשר לזה ונצלול לחומר החדש, ואז אם תרגישו שמשהו חסר, אז אין לי בעיה גם ככה באופן פרטי שנשלים, כמובן ככה גם ללא תשלום, רק ככה שתרגישו שיש לכם את התמונה המלאה. כן. אוקיי? אז אני אעבור בזריזות, ואני באמת אני מזמינה שתעצרו אותי, תתפרצו, ככה רק על מה שהיה לנו פעם שעברה. אז בעצם פתחנו, אמרתי לכם, ראש חודש. למה בראש חודש? אז בעצם בצפון אפריקה, ביהדות צפון אפריקה, היו חוגגים בכל חודש טבת, היה עיד אל בנת, חג הבנות. זה בעצם היה חג שבו כל הנשים היו עוזבות את הבית והיו נפגשות, וביום הזה הם לא היו עושות שום מטלות ולא עובדות, זה היה ממש כמו יום שבת בשבילם, ומביאות מתנות אחת לשנייה ועושות כזה ערב כיף, אז פה, אז בעצם זה אחת הבחירות לראש חודש. אמנם אני חושבת שבימים קדומים בכל ראש חודש הייתה חגיגה של נשים, אבל נראה לי שעם השני בסוף זה נשמע רק לחודש טבת. חודש טבת, הסיבה לזה, זה חודש של דינים, זה חודש יחסית לא פשוט. אז אני חושבת שמשהו ברגע להיות ביחד עם נשים, אז זה נותן איזושהי תחושה יותר בטוחה. אז קרן, כמובן אני גם אחרי זה את אשלח מקליטה את לכם את המפגש? כן, המפגש המפגש מוקלט? מוקלט. כן, סליחה, לא טוב, כי הודעתי לכם. אני פשוט עם שפעת, בגלל זה אני גם לא כזה מראה את עצמי. אני גם מאביאל, דרך אגב, אנחנו שכנות. יופי, אתם ממש שכנות שלי, יופי. כן. אבל אז אני לא אהיה כזה אקטיבית, אז אני פשוט אקשיב פסיבי, ואולי אם תוכלי לשלוח את ההקלטה, אז זה יהיה ממש טוב גם. בדיוק. בסדר גמור, תודה שאת אומרת, תרגישי בנוח גם לפרוש את זה, אני אשלח לכם גם את ההקלטה וגם את הטקסטים. באופן כללי המפגש היום הוא מאוד גמיש, אני בכלל הייתי אמורה להיפגש איתכם פיזית, אבל גם אני לא הרגשתי טוב, אז במקום לבטל, אז ממש יש לי את כל הגמישות שבעולם למפגש הזה, מה שתעשו מעולה. יופי, תודה. גם אני צריכה את הגמישות שמה. לא, יצא ככה. לא, אני בדרך כלל לא סוגרת מצלמה, זה נורא לא מכובד בעיניי, אבל כן, מזל שיש תמונה, היום... אם בכל זאת ניפגש פה בשכונה, אז אולי אני כן אני יכולה אתבלבל. לעשות היי, אני פשוט מצ'וקמקת לגמרי. נו, תראי איך רגע, אני. אני לא יודעת אם אני... כן. בקיצור, היי. היי, איך אני רואה את זה? אה, אה, או, עכשיו כן. היי, נראה לי היי שכן. היי. גם אותך אז איילת. כן, רק יכול להיות. בדרכים. יש לנו אוקיי, מרכז מדיטציה באביאל, אולי את מכירה. יכול להיות. לא חשוב. זהו, לא אפריע יותר, לא ואני מפריע, ותודה נעלמת. שאמרת ככה, אז אנחנו ממש בנוח. אוקיי, אז הקטע הראשון באמת היה ככה לדבר קצת על החג של הבנות, ואחרי זה בעצם מה שרציתי להביא זה בעצם המקום הראשון שאנחנו פוגשים את העניין הזה של נקבה, הוא בפסוק זכר ונקבה ברא אותם. ובמפגש הקודם כל מה שניסיתי לעשות, וזה לא היה ניסיון פשוט, זה היה לפרק רק את הנקבה, להגיד אוקיי, מה זה הדבר המיסטי הגדול הזה, שהוא מין איזו ישות זכרית נקבית כזאת מאוד רוחנית, מאוד ללא גוף כזו, אבל מה בכל זאת, גם בתוך הדבר המאוד מאוד מאוחד הזה, שזה גם הרעיון המיסטי שלו, הייחוד, רגע גם לפרק. אז זה מה שניסינו לעשות במפגש הקודם, וניסיתי להביא כל מיני היבטים על מה זה בעצם הנקבה. אז בהתחלה זה בעצם דיברנו על המימד האלוהי, בעצם שהבריאה הזאת של זכר ונקבה זה היה כאילו בתפיסה של הבריאה הדבר הכי קרוב לאלוהות. בעצם אדם שהוא הכל אצלו בזרימה, אין עניין של טוב ורע, אין עניין של אין עניין של התלבטויות ושל קשיים ושל בלבולים בחיים, הכל מאוד מאוד הרמוני, הוא יודע את תפקידו, כל שאר היצורים בעולם יודעים את תפקידם. ואז בעצם מתחילה איזושהי, ככה, ואז בעצם ממשיך הסיפור, ויש את החטא ויש את הירידה. אבל עדיין, גם עם הירידה הזו, הרעיונות של נקבה המשיכו ביהדות אחר כך. זה בא לידי ביטוי, נגיד, בקבלה על כל הצדדים הנקביים בעץ הספרות. אתם יודעות על מה אני מדברת, עץ החיים של הקבלה, עם דעת, חוכמה, בינה. שבעצם מה שמעתי?
נראה לי אולי שומעת? חושבת שהיית על מיוט הילד. כן, אני גם רואה שאת לא. אני שומעת אותך. בגלל זה אני אוהבת מפגשים פיזיים. הכל אצלי בווליום גבוה. יכול להיות שזה קשור לשיתוף מסך? אמ, אם זה, אני אשמח אם תכתבי לי, כי אני משום מה לא מצליחה לראות ולשמוע. ואז, כן, אז בעצם אז עברנו אל המקום של איך זה בתפיסה המיסטית, המקום של הנקבה, ואז עברנו בעצם גם צריכה להיזכר, זה בערך פחות או יותר היו הרעיונות, כן. ובסוף נפגשנו עם שתי אלות מאוד קדומות, עם באו ותיאמת, קצת כתבתי על זה בתיאור למפגש, שהם בעצם הפסוק של בראשית, בארץ הייתה תוהו ובוהו. המילים האלה תוהו ובוהו, גם להם יש אזכורים קדומים, כי בזמנים קדומים היו אלות, במיתולוגיות המאוד מאוד מאוד קדומות, אלה שקראו לה תיאמת ואלה שקראו לה באו, והם בעצם ייצגו את התאומות, הם היו אלות ממש ראשוניות במיתולוגיה, והם החזיקו את הרעיונות של הסבתא הגדולה, של החוכמה הגדולה, של המקומות של החושך, של התאום, של המים, המקומות שבהם רק מתבוננים ורק רואים איך כל המורכבות יכולה להתחבר, זה עוד לפני בכלל יצירה. לא סתם זה מופיע בבראשית, ממש ממש בהתחלה. יש פרשנויות שמדברות שכל סיפור הבריאה הוא לא התחיל מאפס. היה עולם קדום לפני, הפרשנויות מדברות על זה, וגם המקרא מדבר על זה. אז על ההתחלה בעצם אומרים, הסיפור הזה של הבריאה החדשה שאנחנו מתחילים, הוא מושתת על משהו קדום, והמשהו הקדום הזה חשוב. המשהו הקדום הזה חשוב, חשוב לשמור על המקומות של התהום, על המקומות של החושך, על המקומות של החוכמה העתיקה, וחשוב לשמור על אני ככה, גם תוכלו לראות את זה אחר כך בטקסט שהוספתי, של התכונות של היצירה של האישה, אבל עוד לא ממקום פעיל, עוד לא ממקום שזה עובר לחומר, אלא פשוט יכולת להתבונן ולראות כל מה שצריך בשביל שתהיה בריאה. אז מגיעה הבריאה. אז זה בגדול השיעור הקודם. הפסקתי רגע את השיתוף אם אתם רוצות, אם איילת את רוצה להגיד שוב, אולי עכשיו אני אצליח לשמוע בלי טוב, אני עשיתי איזה משהו קודם שמבטל את האודיו, אז בואו נסכים הפעם שתכתבו לי, כדי שלא נעכב עכשיו עד שאני כתבת לי. תודה. אוקיי, תודה איילת. שאלה ראשונה, למה מפגש נשים בראש חודש? והשאלה השנייה, לגבי ספרות, יש נקביות ויש זכריות. אוקיי, אז למה זה קרה בראש חודש? מי הקשר של הנשים ללבנה? כבר בימים קדומים, בעצם העניין של הלבנה זה היה עניין שקשור לנשים, קודם כל בגלל המחזוריות הנשית שהיא מאוד קשורה, ובימים עברו כשנשים חיו יותר ביחד, אז גם הייתה ביניהם סינכרוניות. יכול להיות מאוד שזה אפילו היה הזמן שהן היו פורשות בכל מקרה. ש... אז יש הסיפור הזה של ירח ושל לפרוש, לקחת זמן שהוא רק של נשים, אלה רעיונות קדומים. וזה היה הדרך אולי של האנשים לשמר ריטואלים שעם הזמן הלכו והתפוגגו. אז אוקיי, אז קידשו את ראש חודש, הדת החדשה קידשה את ראש חודש, אז אנחנו נהיה עם זה, אנחנו לא רוצות להתנגד, אנחנו גם רוצות להיות בתוך הדבר הזה, אבל יש דברים שאנחנו רוצות לשמור, ואיך אנחנו עושות את זה? אנחנו לוקחות את הזמן שהוא הכי קרוב לרעיונות הקדומים שהיו לנו. אז זה לגבי למה בראש חודש. וכן, בעצם עץ הספרות, אני אראה לכם אותו עוד פעם
בדף, זה עץ החיים, אתם רואות עכשיו, וכל הצד, אם קוראים בקבלה ולומדים קבלה, אז בעצם כל הזמן יש שם משחק של זכר נקבה, וכל הצד של בינה, גבורה והוד, זה בעצם צדדים נקביים. בינה זה הנקבי של חוכמה, גבורה זה הנקבי של חסד, הוד, עכשיו מה זו, אפשר, זה אינסופי, זה בעצם, בינה היא הכלי של חוכמה, חוכמה זה דבר כל כך אינסופי וזה, והבינה היא מכנסת את זה, בדיוק מה שאמרנו קודם, אני מתבוננת על דברים, אני מבינה מה צריך, אני יכולה לתפוס את הדבר, אני רואה את הדבר בשלמותו, זה הרגע של בינה, זה עוד לא יורד למשהו פיזי, זה עוד לא ביסוד, זה עוד לא במלכות, אבל זה כבר משהו שמתחיל לקחת את הדבר המאוד אמורפי, המאוד מופשט, ולהכניס אותו לתוך איזשהו כלי. לכן כל הצד השמאלי של עץ הספירות של הקבלה הוא משוייך לנקבי. אז אני מקווה שזה ענה לך על השאלה. טוב, עשיתי משהו, אולי עכשיו כן אצליח לשמוע. אוקיי, בוא נראה גם מה מצב הזמן שלנו. אנחנו נעשה מפגש, אני מסתכלת על ההודעה. אז אני מעבירה אותנו לנושא של היום. אנחנו ניקח את זה בערך איזה 20 דקות. בסדר? אנחנו נעשה את זה קצת יותר קצר היום. ממשיכים בבראשית. כן, סליחה. נתק. פעם אחרונה שאני עושה בזום. יאללה. טוב, עכשיו שהכל יבוא עוד חלק. אז אנחנו ממשיכים בעצם עם הפסוקים, ואנחנו מגיעים ל"ויאמר האדם זאת הפעם עצם מעצמיי ובשר מבשרי, לזאת תיקרא אישה, כי מאיש לקחה זאת. Okay? אז מבחינת הסיפור המקראי, אנחנו בעצם יש את הזכר ונקבה ברא אותם, ואחרי זה אנחנו עוברים בעצם לבריאת האדם שקורית מתוך האדמה, האדם הוא עולה עד מן האדמה ונוצר האדם, ואז בעצם יש את הקטע שאלוהים מפיל תרדמת על האדם, ומתוך הצלע מוציא את האישה. אז מהרעיון המיסטי של נקבה, פתאום אנחנו מצטמצמים לאישה. עכשיו הנושא הזה של האישה, בכלל, כל הרעיון הזה של צמצום, לכן המפגשים האלה הם קצת קשורים אחד לשני, כי אנחנו בעצם רואים איך העבריות או היהדות, מה שהיא עשתה, הרעיון שלה זה כמה שיותר להביא את הדברים לרוח, כמה שיותר להרחיק מחומר. זה, בעצם היהדות היא ישר אל, אנחנו ישראל, אנחנו ישר אל, זאת אומרת שיש לנו דיבור ישיר עם האלוהות, מה שבימים קדומים, לנו קל לתפוס את זה, אבל לפני 5,000, 10,000 שנה, לאדם היה מאוד קשה לחשוב, מה, לא יהיה לי את המקדש ללכת להתפלל, אני לא אצטרך לדבר עם האל הזה בשביל שיסגור לי את הפינה, כאילו, מה אני אעשה? מה, אני הכל מול האל? אף אחד לא יהיה לי מתווכים? אז כן, זה הרעיון של העבריות, זה רעיון קשה, אבל איך שעושים אותו? עושים אותו בצורה של צמצום, של כמה שיותר תכונות האדם, עושה כמה שיותר עבודה פנימית ומתרחב ומרחיב את הדעת,
וככה הוא מתקרב בעצם לרעיונות אלוהיים או לרעיונות רוחניים, בלי שום דבר שמתווך. זה הרעיון של העבריות, זה הרעיון של היהדות, וזה קורה על ידי צמצומים. אז בעצם מהנקבה אנחנו מצטמצמים לאישה. אני רגע קוראת כמה דברים שפשוט שמורים לי פה. אז, אז, אז בעצם המעבר הזה, הוא קורה מיד אחרי האכילה מעץ הדעת. האישה הופכת להיות אישה אחרי שבעצם היא אוכלת מעץ הדת. זאת אומרת, בהתחלה הוא רק, אלוהים בורא את האישה, אבל את השם היא מקבלת רק אחרי עץ הדת. כי לפני החטא, אמנם היא נוצרה מהצלע שלו, וזה כבר משהו יותר ארצי, הם עדיין היו קרובים באנרגיה שלהם למעמד זכר או נקבה. זאת אומרת, הם עוד לא אכלו מעץ הדת, הם כן היו איש ואישה, בשר ודם, עירומים, אז הם היו מאוד רוחניים, חיים בהרמוניה עם העולם, ידעו כל דבר מה התפקיד, ידעו איך לעבוד עם החיות, ידעו מה לאכול, ידעו כאילו, הכל היה בידיעה, כבר לא היה צורך לעשות את עבודת הידיעה. ברגע שעץ הדת, זה בעצם מה שפתח את התודעה. אז האדם היה צריך להתחיל לברר בעצמו את הדברים. אם זה קצת יותר מדי, ואת רוצה שרגע כזה, אם זה יותר מדי עומס של חומר, אז תגידי לי, זה בסדר, יש, סבבה. אוקיי? אז זה המצב של אישה. עכשיו, המצב של האישה הוא מאוד מיוחד ברגע הזה, כי בעצם האדם הוא לא שותף לסיפור של הבריאה. כל הרעיון הזה של נשים הם עזר כנגדו, שאנחנו רגילים לחשוב, זה לא נכון. אם קוראים את המקרא, רואים שלפני שאלוהים יצר את האישה מהצלע, האדם הסתובב בין כל החיות וחיפש עזר כנגדו. הוא חשב שהתודעת זכר ונקבה הזאת, הוא לא, כאילו לא צריך אישה, כאילו הוא מסופק בכל מה שצריך, והוא רק צריך עכשיו לדאוג איך להתנהל בעולם. והוא לא מצא עזר כנגדו, היה לו בודד, הוא היה צריך, למרות שכל העולם היה ככה בידיים שלו, הוא היה צריך אישה, הוא היה צריך מישהי מאותו בת זוג, מאותו מין, שיכולה להיות שותפה לעולם הזה. הוא לא מצא שמחה כשהוא היה לבד, לא מצא, אפילו בגלל זה אומרים, ואז הוא כתוב, ושבגלל וירא אלוהים, ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה ולאדם, לא מצא עזר כנגדו, כן? לא מצא עזר כנגדו מעוף השמיים ומחיית השדה, ויפל אדוני אלוהים תרדמה, ויסגור בשר תחתנה, ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאיה אל האדם. כן? ויאמר האדם הפעם הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, וזאת תיקרא אישה, כי מאיש לקחה זאת. סליחה, אני הטעיתי אותך קודם, זה לפני החטא, אוקיי? זה לפני החטא, זה לפני העניין התודעה. אבל עדיין, היה צריך שמה, גם אפילו שהיה צריך שם אישה, אבל הסיפור הזה של בריאת האישה, זה בעצם סיפור ייחודי לאלוהים ולאישה. כל העולם ישן, האדם ישן, היחידים שנמצאים כרגע ברגע מאוד מאוד אינטימי של בריאה, זה האישה ואלוהים. לכן, האם תשאלו אותי? לנשים יש קשר אחר עם אלוהים. ואולי קצת יותר קרוב, לדעתי. כזה יש לנו אינטואיציה, יש לנו קולטות מעבר, אנחנו... זה, בעיניי זה. אני רואה שאנחנו לא ממש נספיק להעמיק ברעיון של המעבר מהאישה לחווה, כי אחרי האישה בעצם אנחנו עוברים לשם חווה, שזה עוד צמצום, והנושא של אם כל חי, שבעצם הרעיון שרציתי להביא, זה בעצם זה כבר קורה אחרי החטא. אני טעיתי במה שאמרתי קודם, השם חווה מגיע אחרי החטא, אז, ובעצם אבל אליה גם עוברים כל הדברים הרוחניים האלו שהיו בזכר ונקבה, והיו באיש והאישה, כל היכולת האנושית הזאת, להיות בן אדם מאוד ער ומאוד קשוב, ובעל אינטואיציה וחושים מאוד מאוד מחודדים, שזה תודעת גן עדן. כשאומרים תודעת גן עדן, מדברים על זה שאין לנו בלבול, הכל זורם לנו בחיים, אוקיי, סבבה, ככה וככה, אין התלבטויות. אז
ואז בעצם את כל הדבר הזה, כל הרעיון הזה מצטמצם אל תוך חווה, אבל בממדים של חומריים ובממדים של סבל, כי בעצם אנחנו כבר אחרי החטא. אז את כל הרעיון הזה, אני אשמור למפגש הבא, כדי ככה באמת גם לא להעמיס. אז אני שוב מזמינה אותך רגע, נסתכל עכשיו בצ'אט מה כתבת, עכשיו אני פנויה לזה, אם כתבת משהו. כן, אוקיי, אז אז אם יש איזו שאלה שעולה, אז מוזמנת לכתוב. אני לפעם הבאה אפתור את עניין המיוט הזה. כן. אמ, תראה, קודם כל, אני לא יודעת, ראש חודש בשבילי, זה זמן שהוא טוב לי ללמוד תורה, לדבר תורה, לגבי למה במולד הלבנה. אה, זה, כאילו באמת זה בא מהמקום הזה, וגם מה שבא מהמקום של כל שחיפשתי כאילו משהו שגם ככה יש לנו במסורת, שהוא כבר משוייך רק לנשים. יש מפגשים שאני עושה גם עם גברים, זה קבלות שבת, יש גם מפגשי חגים שיש בהם גברים, אבל המפגש הזה של פעם בחודש הוא ממש רק לנשים, והוא בא מהמקום הלבנה היא בכל מקרה יש בה היבט נקבי, גם במקורות שלנו, גם בגלל המחזוריות הנשית שאנחנו קשורים בירח, במחזוריות הזו, זה היה זמנים שנשים בעבר בקשר עם הירח, הם היו פורשות מן המחנה לאוהל האדום בזמנים שלהן, זה היה זמן שנשים היו מתכנסות לבד, כאילו, אז חיפשתי גם מתי הזמן הכי טוב שהיהדות מציעה לנו, שנשים שיפגשו לבד ויקחו זמן ויקחו איזה שעה, שעתיים בלי לעשות שום דבר. והנושא של תהום הנשייה זה הרי הרבה מהשפה העברית, אחד הקורסים שלקחתי כשלמדתי רבנות, היה הנושא של הלשון העברית, של איך מילים, מה ההיסטוריה שלהם, וזה מגיע משם, הבחירה של תהום הנשייה, זה מגיע מהרעיון הזה, כי בתהום יש ממד נקבי, זה, זה רעיון נשי, כן, נכון, כי זה בעצם מה שדיברנו במפגש הקודם, המים, כאילו בעולם יש כאילו חלוקה נגיד מים, כל מיני אלמנט, זה אלמנט נקבי, כי זה אלמנט שהוא משתנה, שהוא זז, שהוא נוזלי, הוא לא זכרי, זה תפיסה שיותר דברים שהם ברורים והם יותר בקרקע, זה מקום. קודם כל יש תהום כמו בטבע, שזה בעצם כשנפער באדמה איזשהו סדק, אז מה שיורד עד לתוך האדמה זה נקרא תהום. אז בעצם הדברים האלו, תהום זה הדבר הזה, זה מקום שאין לו סוף, שאין לו תחתית. אז כן, זה מקום שהוא באמת לא ברור.
יכול להיות שזה יתנתק, אז מקסימום אני אחזיר אותנו. וואי, מקסים, לגמרי. ממש זה בדיוק הרוח, כאילו התדר הזה שהנושאים האלו מבקשים להביא, בדיוק מה שכתבת עכשיו. מבחינתי זה, המשפט הזה בשבילי זה מדהים, בדיוק. ואז צריך להתחיל לאסוף ולעשות סדר בשביל להבין מה יש שם. וואי, זה באסה שאני לא שומעת.